בוענן, אתה יודע, אתם המשפחות השכולות גומרים יום של השכול, בתום יום הזיכרון, בינתיים מנתקים את המעמד הזה להפגין נגד איחוד. האם אתה צודק? א', אני רוצה להגיד לך, ביום הכאוב הזה שכולם, ואני מעריך את אותם נשים שבאים להפגין בחוץ, שהם שמרו את זכות ההפגנה רק לאחר הטקס, שעמדו שתי דקות דומיה לזכר חללנו, ואני ירדתי מהחלקת הקבר של הבן שלי כדי לעמוד מולם ולהגיד להם, אני איתכם, אני מכבד אתכם, אני מחזק את ידיכם, כי זאת הדרך הנכונה ביום הזה שאפשר לשמוע את כולנו, את כולנו באמת בקול רם, שכל עם ישראל ישמע אותנו. אנחנו שותפים בדם, ביזע ובדמעות, אנחנו מחפשים את שותפות הזכויות. זה לא מאבק, זה מאבק של האדמות, זה מאבק של זכויות. אנחנו תושבי ישראל, וזה הקול שלנו, וזה הכוח שלנו. זכותנו להרביע את צעקתנו, שהקול של זה יישמע. ואני מקווה באמת שהקול הזה יישמע בפני כולם. אני איתם ואני חובק אותם. תודה רבה. שיבל, אתם בעצם מנצלים את בית הקברות היום בשביל להפגין. אנחנו לא מנצלים את בית הקברות ולא מפגינים. אנחנו בעצרת מחאה על הכביש הראשי, לצד הכביש הראשי, ואנחנו מנצלים את הנוכחות של העם הדרוזי במדינת ישראל, שיבין וישמע את הצעקה שלנו, כי נראה לנו שהמנהיגות שלנו חיה בעולם אחר. באיש מנסור, תראו. אני שאלתי אותה, לא מחאה, אבל בינתיים בטקס יום הזיכרון שהוא איתם, למה אתה לא מתחרף איתם? אני כאן. אני התנגדתי לרעיון הזה, אבל זה סיפור אחר. אנא חליל, בנקמה. אני חושב שיום הזיכרון הוא לא קשור לעניין של פירוק האיחוד. צריך למצוא את העיתוי הנכון כדי לעשות את זה. זו דעתי האישית, אני הייתי בדעת מיעוט בעסק הזה. מי החדש שלכם? חלבי מפלה. היום גמרתם את הטקס, כשיצאתם אתם רואים את האנשים היום למען פירוק האיחוד. איך זה מתקשר איתכם כמשפחות שכולות? קצת זה הדה למוחק, אינו יעלו אישה ענה את זה. לא מקובל. לא מקובל, לאינו איסה משווקת היה. אבל קצת, הם בינתיים. פרושי בני. תראה, כל מאבק הוא מאבק, ברגע שהוא חוקי אז הוא לגיטימי, וכל קבוצה שחושבת, אז חושבים שזה מתאים להם היום. כנראה שזה, יכול להיות שאולי העיתוי לא כל כך מתאים, אבל זכותו של כל אדם להפגין ולהביע את מחאתו איך שהוא רוצה, בתנאי שזה יהיה חוקי ואמיתי. כנאן קרן, אתה משפחה שכולה. من ناحية سياسية مش لازم ندخل في هذا اليوم المظاهرة هاي، أما من ناحية حقوق الحق في إيدنا وفي إيد المظاهرة، لأنه حقوقنا بعدها مش مخلينا 100% للأسف. من ناحية الجنود اللي ماتت وبيجوا بيعملوا لنا تكريم وهذا، وبالحياة المدنية العادية في بعد كبير بيننا وبين حقوق المواطن اليهودي. יוסף ויואל, מה נשמע? אהלן חביבי. הכל בסדר? מאה אחוז. תגיד לי, מה דעתך שתם טקס יום הזיכרון ובינתיים אנשים פה מפגינות? זה מדינה דמוקרטית וכל אחד יכול להפגין במסגרת החוק. למרות שאני בעד האיחוד בין דליה ועוספיה ואין בלתו, אבל כל אחד זכותו בצורה דמוקרטית להביע מה שהוא רוצה. תודה רבה.